מה את יכולה לספר לנו על התחנה? התחנה הזאת הוקמה ב-56, בנו אותה ונכנסו ב-58 בערך. בנו אותה ותחנה עברה לכאן. עכשיו ידוע לנו שזה עוד מעט, תוך שנתיים בונים חדשה לגמרי, הורסים את הכל, הולך להיות פה תחנה מאוד מאוד יפה, עם חנויות ומתחם איזה. ומה היה פה פעם? היה פה יותר מפואר? לא היה עוד מפואר. לא. כמו שאת רואה אותה, ככה היא נשארה. ככה היא נשארה. בסדר. תודה רבה. תודה.